היי hey גייז, אז uh, אנחנו פה לעוד פרק, וכמו שאולי שמתם לב, גם שיניתי את שם הפודקאסט, uh, שיניתי אותו מהחיים היפים עם אשלי וקסמן בקשי, לחיים היפים בישראל עם אשלי וקסמן בקשי, כי כמו ששיתפתי בפרק האחרון, ככה הרבה דברים עוברים עליי, ואתם <laughs> יודעים, כמו כולם, אבל uh, אני כבר שנתיים, אפשר להגיד, כזה, מי, מי שהייתי הרבה זמן. יודעת שכבר איזה שנתיים אני כזה מחפשת כאילו את הדבר הבא וזה לא, שום דבר לא ירגיש לי מדויק ואתם אתם איתי, אתם רואים את ההתפתחות, את הדרך ותמיד הייתי מאוד מאוד כנה, תמיד שיתפתי לגבי ההתלבטויות וההמשך ובפרק הקודם באמת שיתפתי ש, שהמלחמה כאילו עשתה עבורי איזשהו, כאילו היה איזשהו סימן עבורי שעכשיו זה הזמן, זה, זה הזמן לעשות כאילו באמת את המעבר הזה או, או להתקדם ולהתפתח לדבר הבא. אני לא רוצה לשנות את מי שאני. אני לא רוצה לשנות את, ה... את זה שאני יוצרת תוכן. אני מאוד מאוד אוהבת לייצר תוכן. אני כבר כמה שנים משלבת את, את התחום הזה של הסברה נקרא לזה לתוך התוכן שלי, אבל אני מרגישה שזה צריך להיות גם יותר. זאת אומרת, אני רוצה... שבפודקאסט אנחנו באמת נעסוק לא רק במלחמה ולא רק בהסברה, אלא גם בארץ ישראל, גם בדברים היפים. זאת אומרת, כש, כשבעזרת השם, מה שנקרא, המלחמה הזאת תיגמר, ואני מקווה שנוכל לחזור לאיזושהי שגרה רגילה, כי מי כבר זוכר מה זה שגרה אחרי קורונה ו, ושומר חומות, ו, ועכשיו המלחמה הזאת, וכאילו, אני, אני לא יודעת מה איתכם, אני מרגישה ש... השגרה שלי בארבע שנים האחרונות זה שאין שגרה. <laughs> אז כשנחזור לאיזשהו שגרה, אני רוצה שהתוכן שלי ימשיך לעסוק בישראל, ובדברים היפים והטובים והדברים שיש לנו באמת להיות גאים אה, על ישראל. אז זה כאילו השינוי, ולכן הוספתי את ה"בישראל" לפודקאסט. אה, בהתחלה הפודקאסט היה כאילו מקום שאני אוכל לשתף איתכם. כזה על מאחורי הקלעים של איך זה להיות אה, יוצרת תוכן. והיום אני רוצה שזה יהיה כמובן עדיין שיתוף, כי כל התוכן שאני עושה תמיד זה נורא ממקום אישי ושיתוף והכל, אבל אני רוצה שזה ייקח איזשהו מקום כזה יותר אה, ציוני, נקרא לזה. אה, אז אפרופו אה, לשתף על אה, דברים אישיים ולשתף מהחיים שלי, אם אתם שומעים ילדים ברקע, זה בגלל שחנוכה ויש חופשה. וכרגע אה, ליה ואריה, שהן הגדולות שלי. אולי זה הזמן, כי יש לי גם הרבה עוקבים חדשים. אולי זה הזמן קצת להציג את, את המשפחה ואת הכל. אז אה, יש לי את ליה, שהיא בת תשע. אה, יש לי את אריה, בת שבע. יש לי את עמנואל, שהוא בן חמש וחצי. וסופיה, שהייתה בת ארבע לפני חודש, בדיוק. חגגה ארבע שהיינו בחול, זה היה מאוד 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 הזוי, לא חגוג לה שם. אז אם אתם שומעים צרחות ברקע, זה בגלל שחופשת חנוכה, וליה ואריה בבית עם עוד שתי חברות. אז ביקשתי מהם לרדת לחדר משחקים ולסגור את הדלת, אבל אם אתם שומעים צרחות, זאת הסיבה. חשבתי שבפרק הזה אני אדבר איתכם קצת על... תובנות, שדברים שכזה למדתי ממסעת ההסברה שלי בעולם. <אם> אני חייבת לשתף שאני עסקתי בהסברה בקמפוס בקנדה לפני 20 שנה, אבל מאז כאילו הגעתי לארץ, אני כבר בארץ 17 שנה, ולאט לאט הפכתי להיות ישראלית במחשבות, בפרספקטיבה, בפרס, באיך שאני רואה את הדברים, וקצת... בכל זאת, כאילו, אני מבינה את התרבות והכול, אבל כן התנתקתי קצת ממה שקורה בפועל, בקמפוסים, ביום-יום, במדיה, בחו"ל. אני כאילו ידעתי כמו פחות או יותר כולם. <laughs> אבל משהו קרה בשלושה שבועות האלה, שכאילו שישה שבועות הייתי בחו"ל, אבל שלושה שבועות הייתי בקנדה. ושם נכנסתי מאוד מאוד לתוך הפוליטיקה הפנימית, גם הקנדית וגם האמריקאית, ועצם זה שהצטרפו אליי גם המון עוקבים מקנדה וארצות הברית, כאילו, אני לא יודעת אם שיתפתי את זה פה כבר, אבל כמות העוקבים שלי, עזבו את הכמות, הכמות זה לא משנה. מה שמעניין זה איך דברים השתנו. זאת אומרת, מאז המלחמה, תמיד העוקבים שלי, אני מדברת כרגע על האינסטגרם, היו לי משהו כמו 87, בין 87 ל-90 אחוז מהעוקבים שלי תמיד היו מישראל. ובחודשיים האחרונים הנתון הזה כל כך השתנה, כי כל העוקבים, כל ה-40 אלף עוקבים החדשים ש שהצטרפו אליי בחודשיים האחרונים, הם כולם מארצות הברית וקנדה. כמובן, יש גם אנגליה, יש נורבגיה, יש אינדונזיה, מלזיה, הודו, מלב, איראן, זאת אומרת, יש מכל העולם, אבל עשרה אחוז מהעוקבים שלי היום הם מארצות הברית. ועוד חמישה אחוז הם מקנדה, זאת אומרת ש-15 אחוז מהעוקבים הם בכלל מארצות הברית וקנדה, ואם מסתכלים על החשיפה כולה, 30 אחוז מהחשיפה זה ארצות הברית וקנדה, 25 אחוז זה ארצות הברית וחמישה אחוז קנדה. זה מטורף. וזה אומר שאני, אני, אני, כאילו נכנסתי לזה גם מבחינת האלגוריתם, האלגוריתם כבר מתחיל יותר ויותר להראות לי תוכן מחו"ל ופחות ופחות מישראל. ו... ו אז, אז גם זה, וגם מלהיות שם ולדבר עם החברים שלי ולהרצות עם סטודנטים ו, ובתיכונים ולשמוע את השאלות ולשמוע מה הם אומרים ולעקוב ולדבר עם אנשים ברחוב ו, ולעשות כאילו אני לא מישראל ולהקשיב למה שאנשים אומרים, אני באמת קיבלתי איזושהי תובנה ואני רוצה לחלוק את התובנה הזאת איתכם היום זה יישמע נורא מוזר. עכשיו, מי שנורא נורא עוקב אוקיי אחיי באינסטגרם, יכול להיות שזה לא חדש, יכול להיות ששמעתם אותי כבר מדברת על זה, אבל, אבל בכל זאת, אני הבנתי שהבעיה כאן היא לא במאה אחוז אנטישמיות, אוקיי? עכשיו, למה אני אומרת את זה? כי קודם כל, וזה תמיד ידעתי, תמיד אמרתי, כל מי שכאילו מדבר בעד, פלסטין, פרי פלסטין, כל המונחים האלה, זה לאו דווקא אומר שהוא אנטישמי, כי אחד נכנס בזה המון המון בורות, זאת אומרת, הרבה מהם שהם צועקים פרי פלסטין, הם לא יודעים בכלל מה זה אומר, או שהם לא בקיאים בכלל בהיסטוריה, ומצד שני גם הנרטיב, אני אקרא לזה הנרטיב הפלסטיני, אבל אני אגיד יותר נכון, אפילו הנרטיב שלנו, במשך כל כך הרבה שנים, ניתק את הדת ל ללאום ואצלנו במקרה שלנו של יהודים אנחנו לא ממש יכולים לעשות את זה כי אנחנו לא רק דת להיות אה, יהודי זה גם אה, זה יכול להיות שאתה בן אדם מאמין ביהדות זה יכול להיות שאתה פשוט נולדת לתוך העם היהודי ואתה חלק מהעם ובין אם תרצה ובין אם לא גם אם אתה לא מאמין אתה חלק מהעם שזה לא משהו שיש בכל עם אחר אני, אני עוד לא מצאתי כאילו עם אחר שזה ממש ככה אולי איזשהו משהו במזרח אבל אצלנו זה אם, אם נגיד עכשיו אנחנו נשווה את זה אה, לצורך העניין אסלאם אז אסלאם זה, ברור שזה הדת, אבל אתה יכול להיות מוסלמי ערבי, אתה יכול להיות מוסלמי אה, אסיאתי, אתה יכול להיות מוסלמי אה, אפריקאי, זאת אומרת הלאום שלך, או הרקע שלך, או הגזע שלך, כאילו זה לא קשור בכלל לדת. ואצלנו זה באמת הולך ביחד, זאת אומרת... כמובן זה חוצה צבעים ומדינות, אבל זה בגלל, זה, זה בגלל הגלות, זה בגלל שהוציאו אותנו מהארץ שלנו. ומה שבעצם מאחד את כל העם היהודי, לא משנה מה צבע העור שלו, לא משנה איזה שפה סבא וסבתא שלו דיברו, לא משנה אם הוא היה בפרהוד או הוא היה בשואה, מה שאיחד אותנו זה באמת שכולנו, אנחנו כולנו חלק מעם אחד, והמקור שלנו זה אותו מקום. ואי אפשר להגיד את זה על... שום דת אחרת בגלל שלצורך העניין מסעות הצלב, זאת אומרת הצלבנים או איזשהו מסע של, של לפזר את האסלאם בעולם זה בעצם לקחת את הדת ולפזר אותו במלא מקומות בעולם ואנחנו לא כאלה, אנחנו אף פעם לא ניסינו, זאת אומרת אצלנו זה בדי, בדיוק הפוך אנחנו ממש עושים לאנשים את המוות אם הם רוצים להצטרף אלינו. זה ממש לא קל להפוך להיות יהודי לפי הדת שלנו, בגלל שאתה... זה מורכב, זה מורכב יותר אם, אם לא נולדת לתוך העם. זה כמו ש... זה כמו שאני אני כל הזמן... כי ישראלים זה כזה נורא מובן מאליו אצלנו, אבל בעולם זה לא. זה כמו שתגיד לבן אדם אירי, אוקיי? אתה רוצה להיות אירי? אתה צריך לעבור גיור, כאילו, בשביל להפוך להיות חלק מהעם שלנו. זה כאילו, מה? לא, מה? לא הבנתי. זה, אצלם זה כל כך פשוט. אתה מקבל אישור מהמדינה לעבור לגור שם, ואתה מקבל אזרחות, ואתה מקבל דרכון, וזהו, הופס, אתה אירי. זה לא קשור בכלל לדת. אתה רוצה להפוך להיות נוצרי, אתה מתנצר. זה נורא, זה מאוד מאוד שונה. אז קודם כל, סתם, אני ממש חפרתי על זה, אבל... קודם כל זה איזה עניין כזה שכאילו הם לא מצליחים לתפוס שאין נתק בין דת ולאום אצלנו. זה הולך ביחד. אנחנו העם היהודי ואנחנו הדת של יהדות וזה דבר אחד ואי אפשר להפריד ביניהם. אז כל פעם שהם מנסים להגיד שאנטי ציוניזם או אנטי ישראל זה לא אנטישמיות בגלל שאני לא נגד הדת. אני, אין לי בעיה, אתם רוצים לחגוג פסח, ראש השנה, יום כיפור, אין לי בעיה עם זה. יש לי רק בעיה עם זה שיש לכם מדינה, או שיש לי בעיה עם הציונות, שמבחינתם הם חושבים שזה קולי... קולוניאליזם, אני שונאת להגיד את זה בעברית, קולוניאליזם, קולוניאליזם, או כיבוש אירופאי, שזה כמובן לא נכון, אבל כל פעם ש... זה שהם בכלל חושבים את זה, אז הם מבחינתם כאילו, אוקיי, זה לא, זה לא אותו דבר, אני יכול להיות נגד הכיבוש. אבל אני לא נגד הדת, ולכן עשיתי סרטון באינסטגרם ממש לפני איזה שבועיים, סופר מעניין בעיניי, אחד המוצלחים, ואחד הסרטונים שגם קיבלתי עליו הכי הרבה פידבק, כי מלא אנשים כתבו לי שזה פשוט היה כמו שיעור היסטוריה, והם לא ידעו את זה, על כמה שהציונות היא לא המצאת המאה של הרצל, שהציונות הולכת אחורה, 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 עוד לימים של שיבת ציון, עזרא נחמיה, העליות שהיו פה במאה ה-13, הרמב"ן, כאילו ממש, ודיברתי על זה שבכלל הציונות מחתחילה, התחילה אצל יהודים שגורשו בכלל לפרס, לעיראק, לספרד, לצפון אפריקה, וכאילו האירופאים היו האחרונים בכלל להצטרף לעניין הזה של הציונות. אז, אז, אז בקיצור, אז יש פה קודם כל איזשהו פער. ודבר שני, יש איזשהו משהו נורא נורא מטורלל שקורה כרגע אצל, במערב. ומה שקורה זה שבמשך שנים משכנעים את, ה... את המערב שכאילו כל הבעיות בעולם זה בגללם, וספציפית שכל הבעיות בעולם, או, או לא כל הבעיות, אבל כאילו מרכז הרוע של ההיסטוריה של העולם מגיע מהלבנים, או הגבר הלבן אפילו, יותר מדויק. ולכן ראינו באמת את כל התנועות האלה של Black Lives Matter ו Too, ויש המון תנועות עכשיו אה, בצפון אמריקה שהן בעצם אה, אה, נגד הכיבוש האמריקאי, ולהכיר אה, בזוועות שעשו אה, לנייטיבס אה, שם בקנדה ובארה״ב, וזה נכון, היו זוועות שעשו להם. וכמובן שכל העניין של עבדות וכולי מאפריקה, זה ברור ש, ש, שיש בזה משהו, זאת אומרת, זה, זה לא סתם, זה באמת, אה, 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 נקרא לזה, כאילו, אני לא יודעת איך להגיד את זה, אבל כאילו הגזע הלבן באמת עשה המון דברים נוראים. אבל קודם כל, זה חשוב להגיד שכולם במשך ההיסטוריה, עשו דברים נוראים לעמים אחרים. זאת אומרת, זה לא שהלבנים היו מיוחדים בזה. אבל בגלל שמפמפמים להם שם כל כך הרבה שנים את הדבר הזה, הם בעצם הגיעו לאיזשהו מצב שהם, שכל מה שנראה להם כמו כיבוש או אימפריאליזם לבן, זה רע. והנרטיב הפלסטיני, באופן מאוד מאוד מוצלח, הצליח לשכנע את הפרוגרסיבים, ובמיוחד הצעירים, בקמפוסים... שכמובן אה, עוד יותר מהדהד כאילו ברשתות בגלל הטיק טוק, וכמובן שהמניע לדבר הזה מגיע מאנטישמיות, אוקיי? זה, זה, זה המניע ההתחלתי, אבל הם הצליחו להדביק את כל אלה שבמהות שלהם הם לא חושבים שהם אנטישמים, כי הם לא נגד הדת, הם רק נגד כיבוש לבן, הם נגד הכיבוש האירופאי. ולך עכשיו תסביר להם שלא מדובר פה קודם כל בכיבוש לבן אירופאי. ושבעצם הסיפור שלנו זה הדה-קולוניזציה של ארץ ישראל. זה הסיפור. ואני חושבת, אחת התובנות שאני הבנתי, זה שאנחנו במשך שנים ניסינו להילחם בנרטיב הפלסטיני עם עובדות. תמיד היינו באים ואומרים זה לא נכון, הנה העובדה, הנה זה לא נכון, זה העובדה, זה האמת, זה האמת, זה שקר. הגענו למצב, בלי קשר לסכסוך שלנו, פשוט הגענו למצב בעולם שאין דבר כזה אמת, ואמת זה כבר לא חשוב. כי גם מאז הקורונה אף אחד לא מאמין למדיה, לא מאמינים לממשלות, אנשים בכלל לא צורכים את התוכן שלהם ממדיה, הם, הכ, הכולם צורכים או בטוויטר או בטיק טוק, זאת אומרת זה הדור הצעיר, ולכן גם רואים פער מאוד גדול בין התמיכה של הגיל היותר מבוגר בארצות הברית, לעומת הגיל הצעיר יותר. כמובן אנחנו רואים שככל שהגיל יורד התמיכה בישראל יורדת. וזה בגלל השילוב של שני הדברים האלה. אז כמובן שיש מניע אנטישמי שמניע את הדבר הזה. וכל מי שבאמת, כאילו כל האנטישמיות שכביכול היה רדום, אבל הוא בחיים לא היה רדום. אבל שהוא תמיד היה כזה מתחת לשטיח, פתאום יש סיבה להוציא אותו לאור. אז מי שאנטישמי חוגג עכשיו. חוגג, כי הוא יש לו את, מבחינתו את כל הלגיטימציה גם להוציא את האנטישמיות החוצה, הכל טוב, כי יש לו את התמיכה של הפרוגרסיבים ושל הרדיקלים, כמובן הפנאטים והרדיקלים שאנחנו רואים אותם יוצאים לרחוב ואלה שתומכים בחמאס, זאת אומרת הוא מבחינתו סוף סוף קיבל לגיטימציה להוציא את האנטישמיות לאור, אבל התופעה עצמה נורא נורא התחזקה ואנחנו רואים את ה... את, את, את זה שזה נדבק גם כביכול לאנשים שעל פניו לא אמורים לתמוך בחמאס. זאת אומרת, כל ה-queers for Palestine שאנחנו מסתכלים ואומרים, איך יכול להיות, איך, איך יכול להיות שלהטבים תומכים בארגון טרור ששוחט להטבים? איך? זה בדיוק זה. זאת אומרת, ה... במקום להילחם באמת, אנחנו לדעתי צריכים לחזק את הנרטיב שלנו. ואני חושבת שהנרטיב שלנו הלך לאיבוד לא רק בעולם, זאת אומרת, לא, לא רק שהוא הלך לאיבוד בעולם, הוא הלך לאיבוד בעולם בגלל שהנרטיב שלנו כאן בארץ הלך לאיבוד, והנרטיב של היהודים בש, ב, בחו"ל הלך לאיבוד. כי אנחנו כל הזמן מנסים לעשות גם בין עצמנו את ההפרדה המאוד מאוד מאוד ברורה הזאת בין דת למדינה, ואצלנו בעם היהודי זה לא כל כך קל לעשות את הדבר הזה. אני באה ממדינה שיש הפרדה. בין דת למדינה, ואני תמיד מאוד האמנתי בהפרדה הזאת. ויש מקומות ברורים שאני אומרת, צריך שיהיה הפרדה בין דת ומדינה, זה ברור. אבל זה לא כזה, בוא נגיד ככה, אנחנו לא יכולים להיות כמו כל מדינה אחרת. יש פה דברים שהם יותר מיוחדים ויותר מורכבים, ובשביל לשמור על הזהות שלנו ולשמור על הנרטיב שלנו, אנחנו חייבים שהדברים האלה הולכים ביחד. אממ, אני הייתי אשמה. אשמה, אני אומרת את זה, הייתי אשמה ב... שהייתי אומרת פעם, לא אכפת לי בכלל מחברון, באמת, לא אכפת לי, שיקחו את חברון, מה אני צריכה את זה? היום אני מדברת קצת אחרת, אני עדיין אגיד שיכול להיות, שאם הייתי יודעת, הרי זו שיחה אה, רטורית, כי אנחנו יודעים שזה לא נכון, אבל יכול להיות, אם הייתי יודעת, במיליון אחוז, שעכשיו יהיה לי שלום, ושלום אמיתי, וייתנו לי לבוא לבקר בחברון, בח... ו... ושבאמת יהיה שלום אמיתי, אמיתי אמיתי, לא שלום כמו שיש לנו עם ירדן ולא שלום שיש לי עכשיו עם מצרים, אבל שלום אמיתי, כמו שיש לנו עם אמריקה לצורך העניין, יכול להיות שהייתי אומרת, אוקיי, אני מוכנה ברמת העקרוני אולי לוותר על איזשהו אזור שהיה לי נורא חשוב בשביל זה, אבל כמובן שהשיחה הזאת כרגע לא רלוונטית, כי אנחנו מאוד רחוקים משם, ולוותר על שטחים... להביא שלום אנחנו ראינו שזה לא מוביל לשלום וכרגע אני ממש חושבת שזה הדבר האחרון שאנחנו צריכים לעשות פשוט לוותר ולוותר ולו זה אני חושבת שגם הרוב כאילו התעורר כזה בשביעי באוקטובר והבין שכאילו די אנחנו חייבים להפסיק לוותר על כל דבר כי ככל שאנחנו מוותרים אנחנו מקבלים פשוט יותר טרור בחזרה אבל היום אני גם אומרת לא רק זה אני גם אומרת שה מזרח ירושלים, וחברון, ו ו והרבה מקומות שבעבר הייתי רואה מהם כמו סוג של, זאת אומרת, זה רק דתי, זה רק דתי, הייתי כאילו מפרידה. היום אני לא, לא יכולה להפריד כמו פעם, כי אם אנחנו נלך אחורה, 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 אחורה בהיסטוריה שלנו, השורשים שלנו הם משם, הם, הם, הם לא מפה, הם לא מאיפה שאני יושבת עכשיו, ב, בתל אביב או בהרצליה, <laughs> זאת אומרת, השורשים שלי הם, הם משם, הם מ... יריחו וחברון ומזרח ירושלים. ובקיצור, אז אני אומרת שהנרטיב שלנו כאן בארץ כאילו התנתק יותר מדי. וגם אנחנו בבתי ספר, זאת אומרת, אם, אם אני חושבת, אוקיי, אם תעצרו כל ילד ברחוב ותשאל אותו מתי התחילה הציונות, רובם לא ידעו לענות על השאלה. זאת אומרת, כבר שאלתי אנשים והם אמרו לי ב-1948, אבל... אם אנחנו נגיע לאנשים שקצת יותר בקיאים בהיסטוריה, אני חושבת שהרוב יגידו הרצל. זאת אומרת, שם התחיל. ושם לא התחיל. ו ואנחנו כל כך מנותקים מהסיפור שלנו, שאפילו בתוכנו אנחנו קוראים לזה כיבוש. כיבוש, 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 המילה הזאת כיבוש, כיבוש, כיבוש. וזה מאוד מאוד חשוב להבין שאני מכירה בזה. שהיו פה אנשים שהם לא אנחנו, שחיו פה במשך האלפיים שנה שלא היינו פה. ולכן אני בעד זכויות אה, אה, לאנשים שהם לא חלק מהעם שלנו, אבל שהם מוכנים לחיות עם העם שלנו בשלום. ואני חושבת שזה חשוב מאוד, במיוחד בגלל שאני מאמינה בזה שישראל חייבת להישאר מדינה דמוקרטית. ואני חושבת שזה החוזק שלנו, ואני חושבת שהשילוב של אזרחים לא יהודים במדינה שלנו זה חוזק, זה חוזקה, זה, זה, זה מחזק את המדינה. אני באמת מאמינה בזה. ובגלל שאני מכירה בזה ש, שבמשך אלפיים שנה, כמו שאמרתי, אנשים שהם לא יהודים חיו פה, אנחנו צריכים להכיר בזה ואנחנו צריכים גם לכבד את זה. אבל הסיפור האמיתי פה זה שאנחנו... חזרנו לבית שלנו, ושלא קיבלנו את המדינה בגלל שואה. זאת אומרת, גם אחד הדברים ששוב ושוב אנשים אומרים, שקיבלנו את המדינה בזכות השואה. יכול להיות שזה זירז תהליכים, אני לא אגיד שלא. אני גם לא הייתי בחיים אז, אז אני לא רוצה לדבר כאילו אני יודעת הכל. אבל אנחנו, אסור לנו לזכור שהצהרת <laughs> בלפור היה לפני, שבכלל הבריטים קיבלו את המנדט. וכאילו הצרה שלהם שהם קיבלו את המנדט היה כבר להקים מדינה יהודית. ו ולמה להקים פה מדינה יהודית? כי כאילו אנחנו מפה. עכשיו אני אומרת לכם את זה ואני יודעת שאתם פה הדוברי עברית, הישראלים שצורים, ברור שאתם יודעים את זה, אני לא צריכה להגיד לכם. אבל שכחנו את זה. לפעמים כשאני עושה את הסרטונים שלי ואני מדברת על ההיסטוריה, אנשים אומרים לי, אשלי ידעתי את כל מה שאמרת בסרטון, אבל כאילו שכחתי או, או, או לא ידעתי להגיד, כאילו לחבר את זה לסיפור אחד. ולפעמים הסרטונים שלי מאוד עוזרים לאנשים לחבר את זה לתוך סיפור. כי זה הנרטיב שלנו, ואנחנו חייבים במקום כל הזמן לנסות להילחם בפייק ובעובדות והכל, כי, כי אנחנו רואים במשך שנים שזה לא באמת עובד. זה צריך לחזק את הנרטיב. וזה משהו שאני הבנתי, ואני הבנתי שאנחנו חייבים שהעולם יבין כמה דברים מאוד בסיסיים. אחד, שרוב האזרחים, מישראל, רוב האזרחים בישראל הם בכלל לא ממוצע אירופאי. <laughs> זה אחד הדברים שכאילו מובהק צריך להבהיר בברור. ושלא קיבלנו את המדינה בגלל השואה. אני תמיד אומרת, לא קיבלנו את המדינה בגלל השואה, אבל אם הייתה לנו את המדינה, כנראה שלא הייתה שואה. Um, והנרטיב של ה-decolonization, הדקולוניזציה decolonization של האדמה של, של שלנו, של הארץ שלנו, ועל זה שאי אפשר, אני, אני מתה, אני מתחרפנת שאני שומעת חברות שלי בקנדה אומרות לי, I'm Jewish, but I'm anti-Zionist. אתה לא יכול לנתק את... ציונות מישראל, אם, אם בתפילות שלנו אנחנו מתפללים לכיוון ירושלים במשך אלפיים שנה, אם אנחנו אומרים תחת החופה אם אשכחך ירושלים, שאנחנו שוברים כוס, שאנחנו אומרים לשנה הבאה בירושלים הבנויה, זאת אומרת זה חלק גם מהדת, הסיפור של העם היהודי זה מחובר לדת. אז אתה לא יכול להגיד במובן הדתי אני יהודי אבל אני לא מאמין בציונות כי זה חלק. אז חזרתי, חזרתי, ממה שחזרתי ממש במעגל שלם, מאיך שהתחלתי את הפרק הזה, לזה שאי אפשר להפריד, וזה משהו שאני לאט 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 אה, מתחילה להבין בעצמי, אה... ש... איך אני אגיד את זה? לא סתם, לא סתם בחרתי גם לשים את שני הקטנים שלי עכשיו בגן שהוא אה, ממלכתי דתי. אני לא בן אדם דתי. אני לא חושבת שאני צריכה להפוך להיות גם בן אדם דתי. אני חושבת ש... אבל אני כן חושבת שכמו שאני קיבלתי חינוך יהודי, כי בחו"ל כל יהודי <laughs> מקבל חינוך יהודי, ויודע איך להתפלל, ויודע מה זה בודי אני, ולא יודע מה זה הברכות, ויודע מה זה התפילות, זה חשוב שנדע את זה. אני לא אומרת שכל אחד חייב להניח תפילים כל בוקר, אבל אתה חייב לדעת. <laughs> אני כבר הגעתי למצב שאני אומרת, זה... זה נורא שאנחנו לא יודעים את זה. והפחד הזה מהדתה, שאני מודה, גם אני הייתי שם, אני באמת הייתי שם, זה פשוט לא נכון. אני מבינה את זה מיום ליום כמה שיותר, שהרצון הזה להכניס אה, חינוך עם ערכים יהודים ועם היסטוריה של העם שלנו, זה לא הדתה. אה, וזה, וזה מסובך וזה מורכב ואני חושבת שזה ייקח עוד הרבה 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 שנים שאנחנו בתוך עצמנו נצליח לגבש איזשהו משהו אבל אני שמה לב שלא משנה עם מי אני מדברת כמעט כולנו מסכימים על אותו דבר שצריך שיהיה פה יותר חינוך על הערכים היהודים על ההיסטוריה היהודית זאת אומרת אני לא אומרת שכל אחד צריך ללמוד גמרא ותלמוד כן לא, לא ברמות כאלה וגם בתור מישהי שהייתי בבית ספר דתי ולמדתי אותם, אני יכולה להגיד לכם שזה משעמם מאוד, לילדים זה משעמם מאוד. אני לא אומרת שחייבים הכל, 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 וזה בסדר שיהיו כאלה שירצו ללמוד יותר וכאלה שפחות, אבל יש דברים בסיסיים שלי ברמה האישית מאוד חסר לי בחינוך פה. ואני מדברת בתור מישהי שהשתי הבנות הגדולות שלי באמת הן כבר בבית ספר ממלכתי. ואני לפעמים, בשוק או, או עצוב לי שיש דברים שאני קיבלתי בתור ילדה בחינוך שלי, בחינוך היהודי שלי, שאין להם. וזה כאילו הזוי, כי את אומרת, רגע, במדינה יהודית הם לא מקבלים את החינוך הבסיסי הזה? <אם> אני גם רואה כאילו, נגיד, עם עידן, עם בעלי, אני אומרת לו, אתה יודע להגיד סתם, אתה יודע שיש ברכה שאומרים זה וזה, לפעמים הוא כאילו לא יודע אפילו. וזה עצוב, וזה עצוב. שוב, אני לא בן אדם דתי, ממש לא. אני לא שומרת כשרות, אני לא שומרת שבת. אבל אני חושבת ש... שצריך לדעת, ידע זה כוח, ואם אנחנו לא נדע על ההיסטוריה שלנו, על הדת שלנו, על כל ההיבטים של מי שאנחנו, איך נצפה שהעולם ידע את זה, אם אנחנו לא יודעים את זה? זהו, חברתי. <laughs> <laughs> זהו, אני, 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 אני קצת בלחץ, אני לא אגיד לכם, אני אגיד לכם את האמת, אני קצת בלחץ מלהעלות פרק כזה, כי זה כזה, אני יודעת שזה, בישראל זה כזה שנוי במחלוקת לדבר על הדברים האלה, וזה מפחיד, זה כאילו אומר, הופה, כאילו תפסת איזשהו אה, צעד, או הבאת איזושהי דעה פוליטית, ואני רוצה להגיד לכם שלא, <laughs> ממש לא, זה לא, זה לא, לא צריך למהר לצבוע מישהו ככה או ככה, אז זה, זה, אני באמת רואה בעצמי, כאילו אני קצת מהכל. אני מכבדת את הקבוצה הזאת, אני מכבדת את הקבוצה הזאת, אני מכבדת את הדעות האלה, אני מכבדת את הדעות האלה. אני כאילו רואה את זה כמו סוג של פאזל, שאני פשוט אה, לוקחת מפה ומפה, ומפה ומפה מה אני מתחברת יותר, מה אני מתחברת פחות, ומרכיבה עבור עצמי את הדעה שלי. אה, ואני לא חייבת עם כל... דבר עם כל אידיאולוגיה כאילו לקבל את הכל או גם אה, להגיד לא להכל. אני חושבת שאם אנחנו נסתכל קדימה לאיך אני רוצה שמדינת ישראל תיראה רגע אחרי המלחמה זה שאנחנו נלמד להתקדם למקומות האלה ש, ששם אני אומרת כן צריך ללמוד קצת יותר ממה שקורה במדינות אחרות נגיד כמו בקנדה שאתה לא חייב להיות הכל או כלום. זאת אומרת, אתה יכול גם שיהיה לך דעה שמשלבת כמה היבטים פוליטיים, ואני חושבת שהחיבורים האלה והמקומות איפה שאנחנו נמצא, את הנקודות מפגש, איפה אנחנו חושבים, דומה לאנשים אחרים במדינה, ולא נתמקד בעל מה אנחנו מתווכח, מתווכחים ועל איך אנחנו חושבים שונה, אם אנחנו באמת נתמקד במה שאנחנו חושבים נכון ואותו דבר, אז אנחנו נצא מזה הרבה יותר מחוזקים, כי אסור, אסור, אסור לנו לחזור למה שהיה פה לפני, זה ברור, זה כולנו מבינים, כולנו מבינים. <אז> זהו, אז אני מקווה שהפרק הזה היה לכם מעניין. אני, גם אם uh, הסכמתם וגם אם לא, uh, הפודקאסט הזה, כמו שאתם יודעים, זה מקום בשבילי כזה לפרוק ולשתף ווואטאבר ומעניין אותי גם אה, לשמוע את התגובות שלכם. אז אם אתם כאן איתי ביוטיוב, אני אשמח אה, שתגיבו לי כאן למטה. Uh, ואם אתם רק מזינים, uh, הפרק הקודם היה איזושהי בעיה, וזה לא עלה לספוטיפיי, אני יודעת, uh, אני לא יודעת למה, uh, זה עלה רק באפרו פודקאסט, אז אני מתנצלת, אני מאוד מקווה שהכל uh, יעבוד כמו שצריך עם הפרק הזה, אבל שתמיד תדעו uh, ש שתוכלו למצוא את זה כנראה ביוטיוב. Uh, אז uh, זהו, שיהיה לכולם המשך יום נפלא. Uh, זהו, זה מוזר לי, אמרתי המשך יום נפלא, ופתאום קלטתי שכאילו מלחמה ושום דבר פה לא נפלא. אז, אז זה היה לי מוזר, כאילו פתאום אמרתי את זה, ואמרתי, מה? איזה נפלא. אממ, כן. אז שיהיה לכולם שבוע טוב. ושקט.